זה מתחיל להתקלף. כל יום עוד קצת אור נחש שמתחלף. כל אחד אומר לי די, זה מכוער, רוצה את זה להעלים. כל אחר אומר חכי, ייקח קצת זמן, שלב בדרך להחלים. ואיך המים מגיעים, רגע זורמים, שנייה אחרי יוצרים קרעים. ברגע הזה עמוק עמוק, מחייך לשם הצחוק, מרגיש שמתקרב, ממש עוד קצת, לא יישאר מהכאב. כשהביט ממש קרוב, זה יהיה נעים, לבן וטוב.